שירל, מה העניינים? מה נשמע? מנומרת שלי. כן, למה אני מנומרת? החורף הגיע, תביא את הידיים. החורף הגיע, איזה יפה, איך התגעגעתי למנומר. היי בנות, אז הלקוחה שלי חזרה למילוי, ואני הולכת להראות לכם משהו מטריף. תאמינו לי שאני צריכה ונטולין בשביל לדבר על מה שהגיע. אני עובדת עליו, זה הסוד, אני עובדת עליו המון המון חודשים, זה כבר באישורים של משרד הבריאות, ואתם עומדות לקבל מוצר פצצה, פשוט פצצה. אז יאללה, ענת גם מאחרת לי, אז אני גם מצלמת. אז יאללה, בואו נתחיל. צבעים חורפיים, סגול, מהמם וכחול, שני צבעים שפשוט אתם לא צריכות אפילו להרבב את הבקבוק ולא להזיז אותו, אתם תראו את המרקם, אתם נטרפות. תראו, תסתכלו, אתם שמות לב? אתם שמות לב למריחה? תסתכלו, זהו, מי צריך שכבה שנייה? זה פשוט מדהים. אני אומרת לכם שלקח לי שבועות בשביל לשנות אצלי את המחשבה שזה בסדר שכבה אחת. כי אני מרחתי על השכבה הזאת עוד שכבה מההרגל של שנים.